שלום לכם, אנחנו ממשיכים לעדכן מהרחוב הישראלי, והפעם אביבית. אותה תופעה שאי אפשר להתעלם ממנה ואי אפשר בלעדיה. הנה התמונות. אביבית. בחורה חמודה, יש לה משהו בעיניים. מה יש לה בעיניים? מבט שונה מלרוב האנשים, נקרא לזה ככה. אתה אומר שמה שאביבית עושה זה לא בסדר. כן, שמע, אני באמת חושב שהיא לא מתנהלת כמו שצריך. מדוע זה לא בסדר? כי היא, לא יודע, זה פשוט... זה לא בסדר. זהו, זה פשוט לא בסדר. לא בסדר. אין צורך להרחיב. לא, לא, ממש לא, ההפך, צמצם, אל תרחיב. מה סוד הקסם של אותה אביבית? סוד הקסם של אותה אביבית? יפה שחזרת על השאלה. יש לה קסם. תשמע, היא גם נראית טוב. אתה יודע, גברים נמשכים אליה. היא תשגע את כל העם ישראל ואת כל הגברים של העם ישראל. אביבית. אביבית. האם כשמה כן היא אביבית? כן, את האמת שאני מכיר אותה קצת. זאת אומרת, כשמה כן היא? היא אביבית. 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 אם כן, אביבית, אורות וצללים. מעמיד אותי בדילמה קשה. זאת אומרת, זו דילמה. מדוע המילה אביבית מעוררת אצלך מחלוקת פנימית? הבחורה היא סי ה... איזה סי באמת? סי סי. סי סי. אביבית. או, אביבית חיה בחלום בלהות. לא, לא חלום בלהות בעצם. פנטזיה, חלום בלהות, לא יודע, היא חיה בעולם משלה. מה זה אומר? מהו אותו עולם שהיא יצרה לעצמה וחיה בתוך? כזה, היא לא חיה במציאות שלנו, היא עם כל השטויות שלה, ציפורניים, ריסים, זה, הכל אצלה מאוד מוקצן, מאוד מוגזם, תגובות מאוד מוקצנות, מאוד מוגזמות. מה למשל, הדגם לנו? לא, כל מיני כאלה יש לה... היה מוגזם? אנחנו נקרין לאדוני קטע מהעונה הזו, כמובן, של האח הגדול. תגיד לי מה דעתך על הקטע, בבקשה. איפה הקטע? בעריכה נשתול אותו, אי אפשר לראות עכשיו, אנחנו ברחוב. אוקיי. הנה, מה אתה אומר? וואו, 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 וואו. היא לא תזכה, היא לא תזכה. אני רוצה להודות לך, זרמת יפה. אתה מעריץ של אביבית. כן, דודו. מה יש באביבית שאין באף אחד? היא מושכת, מדברת לעניין, היא חלום של כל גבר. חלום של כל גבר. בקיצור לעניין. אני רוצה להודות לך. אביבית ייסדה את המושג לוק יומי. מהו הלוק היומי של גברתי? קז'ואל. קז'ואל? מה זה אומר קז'ואל? בוא נגיד שמחשפים כמו שלה, זה... בכיף. אביבית היא דמות שנויה במחלוקת בציבור הישראלי. אהובה ולא אהובה בו זמנית. איך אפשר להכיל את המורכבות הזו? כמו כל אישה. שהיא מורכבת. האם כל אישה מורכבת? אתה מכיר נשים, אדוני הוא איש של נשים. יש לי אותה, לא איש של נשים, אבל יש לי אותה. היא אישה מורכבת? מאוד מורכבת. מה הופך אותה למורכבת? הרבה. ממה היא מורכבת? מבשר ודם. מבשר. אוכל. זהו חברים, עד כאן על אביבית, בחזרה עליכם שם באולפן.